הפלנטריום ברמת אביב כבר חשף לפני עשרות אלפי מבקרים, גלקסיות רחוקות, אבל ממחר יגיעו לשם גם חברים מכוכב אחר, כאלה שבאו למסיבות סוף השבוע. הבמה המסתובבת בפלנטריום שבמוזיאון ארץ ישראל ברמת אביב הופכת בקיץ הזה לדיסקוטק מערבל חושים ב-360 מעלות. מוזיקה שלא השתמשנו בה, והכל בהתאמה באמת לויז'ואלס. איך היה באמת הקרנת הקרונה, אם אפשר לקרוא לזה ככה? מעולה. מכניס אותה לתוך המוזיקה. מה כזה? לכלל. מדהים, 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 מדהים. חוויה נהדרת.